92 יום חלפו מאז שגלעד שליט שוחרר, ואבא שלו עדיין לא בכנסת. 92 יום. רק האבא של כולנו יכול להציל את המפלגה של אף אחד. מפלגה שכבר נחטפה בעבר, וטרם התאוששה מזה. העם זקוק היום יותר מתמיד לאדם היכול להישאר יציב, אפילו כאשר הוא רץ על הגב של הבן שלו. בפריימריז הקרובים מצביעים נועם. נועם שליט, האיש שאין לו מחיר.